לכל אחד מן הדרכים שמצינו בדברי רבותינו האחרונים. אז כפי שמופיע בדף שלפנינו, שניים מדברי האחרונים ולצידם שניים מדברי הראשונים. לפני שאני ממשיך הלאה, שכחתי להזכיר שאנחנו מכוונים כולנו שדברי תורה שאנחנו עומדים היום בבוקר, שיהיה לרפואה שלמה לשרה אורלי בת רחל, שהקדוש ברוך ישלח לרפואה שלמה מן השמיים, לרמח איבריה, ששג ידיה, ושתאריך ימים עם משפחתה. אז האבני מילואים, כפי שמצוין על הדף, מפרש ספקת הגמרא היא מה כוונתו, האם הוא אכן מקדש על דעת אמירתה, וכאשר הוא נותן את הכסף בסתם, הוא מתכוון אכן לקדשה, אף על פי שהוא לא אמר דבר, אבל שתיקה כהודעה דמי, או שמה הוא לא מתכוון לשם קידושין, ככה נאמרו מפרש. ההכרח שלו לפירוש הזה, היא ההנחה שבספקת דינה לא הולכים אחרי חזוק, ומכיוון שמבואר בסוגיה שלנו בדברי כל השורים שסמכינן החזוק, בהכרח שיש כאן ספק במציאות, לא ספק בדין, ומשום כך האבני מילואים מפרש, הספק שלנו, מה כוונתו? האם הוא מתכוון לתת מתנה באלמה, או על דעת אמירתה והוא מתכוון לקדשה? מדברי רוב רובם של הראשונים מסוגיה משמע שהספק קשור לכי ייקח ולא כי תיקח, ואין ספק בעצם כוונת הקידושין. אמנם בריטווה יש ביטוי, יש פסקה שמשמע כדברי אבני מילואים, כאשר הריטווה מפרש שאולי הוא מתכוון על דעת סתם שלה. פירוש השני שיש לנו על הדף זה מספר המקנה, שהיה דור לפני אבני מילואים, והוא מפרש שספקת הגמרא האם צריך בכלל אמירה בקניינים, לא צריך אמירה אלא כגילוי דעת. אם הוא לא אומר דבר, אנחנו לא יודעים באמת מה בליבו, אבל אין דין אמירה במקח וממכר. הגמרא מסופקת, אולי בקידושין יש דין מסוים שצריך לומר, הרי את מקודשת, ומכיוון שהבעל הוא זה שצריך לקדש, והאישה תפקידה יותר פסיבי, סביל, לא פעיל, הוא זה שאמור לקדש ולא היא, כך למדו חזל כי ייקח איש אישה ולא תיקח. אז אם מעשה הקידושין כולל שני חלקים, גם נתינה וגם אמירה, בהכרח ששני החלקים יתקיימו על ידו, אבל אם האמירה לא נדרשת, אלא כדי שנדע שכוונתם לקידושין, אז ממש לא משנה מי אומר. אז המקנה מפרש, זה ספקת הגמרא. האם עצם מעשה הקידושין כולל גם אמירה, ולכן הוא זה שצריך לא רק לתת אלא גם לומר, או שמה האמירה לא נדרשת כלל, אלא כדי לגלות על דעתם ששניהם מכוונים לקידושין, ולכן גם נתן הוא ואמרה היא, הרי זו מקודשת. ועיקר דעתו של ספר המקנה שאכן בקידושין יש דין אמירה. ואבני מילואים בפסקה אחרת בסימן קו זין, מפקפק האם צריך אמירה בקידושין. אני לכשעצמי, אני חושב שזכרתי את זה בשיעור הראשון שאמרתי, אולי לא הספקנו, אבל בהרבה הזדמנויות גיליתי את דעתי, לא נראה לי שיש דין אמירה בקידושין, הלא לא מדובר בביטוי שפתיים של נדר ושבועה. אמנם אמרו חז"ל, למה אומרים הרי את מקודשת? עושה לא כולי על מקי הקדש. יש מי שסבור היה,
זה חידוש עצום שכתוב בספר הלכות קטנות, כשם שיש שאלה בהקדש ובנדר, יש גם שאלה בקידושין. שהרי מה זה קידושין? עושה לו כל יעמק הקדש, אבל זה חידוש מוזר ביותר, שאין לו כלל מקום. אז מה פתאום שיהיה דין אמירה בקידושין? אז המקור הבסיסי, המרכזי, של אלה שאומרים שיש דין אמירה בקידושין, זה המסוגיה בין הדורם דבוב. יש יד לקידושין או אין יד לקידושין? כשאין דין אמירה, מה פתאום שיהיה דין יד? אבל אני בסימן א' מיחסו של מסכת קידושין כתבתי את עיקר דעתי. אני סבור שבקידושין יש אלמנט של קניין, אבל קניין זה לא הכל. קיחה בעינן, כי ייקח איש אישו. והקיחה הוא מושג יותר רחב מהקניין. קיחה דורשת קניין, אבל קניין זה לא הכל. קיחת האישה יש בה מרכיבים נוספים מעבר לקניין. ואחד המרכיבים של קיחת אישה של קידושין זה הבעל אמור ליזום, לאו דווקא אמירה, לא מעין נדר ושבועה שהם חלים על ידי ביטוי שפתיים, לא. אבל מעבר לעניין שהבעל אמור לעשות, הוא גם צריך ליזום. ולכן או שצריך לומר, או שצריך לכתוב בדרך כלשהי, אנחנו צריכים מצידו גילוי דעת שהוא מכוון, לקדשה ולקחתה לא לאישה. ולכן לאו דווקא אמירה, אין דין הלכתה של ביטוי שפתיים, אבל קיחת אישה כוללת גם קניין וגם גילוי דעת דווקא מצידו, אם על ידי כתיבה, אם על ידי אמירה. ולכן האמירה הוא חלק מן העניין. אז זה מצד אחד מחזק את דברי המקנה, אבל בסגנון אחר. מכל מוקוים, בספר המקנה הוא מבאר, הספק של הגמרא נתן הוא ואמרה היא. מה מקום לאמירה בקידושין? אם האמירה היא חלק מהקידושין, אז הוא זה שצריך גם לתת וגם לומר. אם האמירה לא נדרשת, אלא כדי שנדע את כוונתם, גם נתנו ואמרה היא מקודשת. בספר ברכת שמואל, רב ברוך ולייבוביץ', תלמידו הגדול של רב חיים בריסקר, הוא מפליג עד כדי כך לומר שגם נתנו ואמר הוא, אבל אם הוא לא היה ער לכך שהוא מקדשה גם על ידי האמירה, אולי אין תוקף בקידושין. הוא צריך לקדשה על ידי האמירה, ואם הוא לא ידע שהוא מקדש אותה על ידי האמירה, גם כן אולי אין קידושיו קידושין. בעיניי חידוש מוזר ביותר. לדבריו צריך לידע כל חתן לפני החופה שידע שהוא מקדש אותה באמירה ובנתינה, אינני חושב כך. אבל מכל מקום זה הפירוש של ספר המקנה. בית אב לדבריו מצינו בדברי המאירי. המאירי כותב, מה הספק נתן הוא ואמרה היא? האם כי יקח אישי שזה נתינה לחודה או נתינה ואמירה? אז פשטות דברי המאירי מוכיחים, מובילים לפירושו של ספר המקנה. אף על פי שנטיית ליבי, שגם כוונת המאירי, מעין כוונת כל יתר הראשונים, רש"י בראשם. אז הדרך הקלאסית המקובלת שכתובה בכל שאר הראשונים בסוגיה שלנו, רש"י, הרשב"א, הר"ן, זה הספק הוא, צריך כי ייקח ולא כי תיקח. האם כי ייקח דורש גם נתינה וגם אמירה או לא? אין הספק במהות קידושין. במהות הקידושין אין לנו ספק כלל.
הספק הוא ספק מסוים במשקל האמירה לגבי הדין של כי ייקח ולא כי תיקח. וכאן אנחנו מוצאים דקויות בדברי הראשונים שאני אשתדל להסביר אותם. אני חושב שיש שלוש אפשרויות שונות שלכל אחד מהם בית אב בדברי הראשונים. הראש אומר, הגדרה מעניינת, עיקר הכיחה זו הנתינה, עיקר הכיחה. ושמה בדין של כי ייקח ולא כי תיקח, אין הקפדה אלא בעיקר הכיחה, דהיינו הנתינה. אז מדברי הראש למדנו שאכן צריך לומר, הוא צריך לומר, הרי את מקודשת לי. ובלי לנסות להסביר למה הוא צריך לומר, לא מסיק אותנו כרגע, אבל ברור שהוא צריך לומר הרי את מקודשת לי. אם כדי לגלות דעתו, אם משום שיש דין מסוים של אמירה כהבנת ספר המקנה, אם משום שהוא צריך לגלות את דעתו במסגרת כיחת אישה, לא חשוב למה, עיקר הכיחה הזאת הנתינה. ושם די כאשר עיקר הכיחה על ידי הבעל, אף על פי שחלק מהכיחה גם על ידי האישה. זה מביא אותנו לשאלה, מה הדין במצב ההפוך? נתנה היא ואמר הוא. רוב הראשונים אומרים, בחיי גוונה ודאי של מועיל, אלא באדם חשוב, שקבלתו כנתינה. זה דעת רוב הראשונים. הדברים מוסברים היטב לפי ההסבר שלנו בדברי הראש. כי האמירה, גם אם היא נצרכת, גם אם היא נדרשת, אבל זה לא עיקר הכיחה. וברור שעיקר הכיחה צריך להיות על ידו. מה הספק נתן הוא ואמרה היא? האם די שעיקר הכיחה על ידו, או שמה צריך שכל הכיחה תהיה על ידו? והיא לא תשתתף כלל באקט הזה של קידושין. כל השתתפות שלה, ולו מזערית, פוסלת את הקידושין, או שמה לא. די בכך שעיקר הקידושין על ידו, וברור כשמש שעיקר הקידושין הם נתינת המעות, נתינה לכסף, ודי בכך. כן. כי זה הנתינה. קבלתו נתינה היא. אדם חשוב, קבלתו מוגדרת כנתינה, ולכן הכל בא על ידו. מדברי, כן. כן. לכן הזכרתי את החידוש המוזר של הלכות קטנות. מישהו כאן יודע מה זה הלכות קטנות? מי חיבר את הספר הזה? יש ספר שאלות ותשובות הלכות קטנות. חובר על ידי מהרי חגיז, רבי יעקב חגיז, שהיה רבו של הפרי חדש לפני יותר מ-300 שנה. ובספר הזה יש הרבה חידושים מוזרים. הרבה זמן הטריד אותי, איך יכול להיות שאחד מגדולי ישראל, רבו של הפרי חדש, כתב קידושים משונים שכאלה, בין השאר הוא מסופק. אולי יש שאלה בקידושין, שהרי עשה לה כולי על מקהג, יש מה שמך? גיא. אז יש איזשהו דמיון בין קידושים להקדש, אבל אני לא רוצה להאריך, אבל כל בר דעת מבין שאין שאלה בקידושין. למה צריך גט, אם הוא יכול לשאול על הקידושין? אני חושב שאוסר הכולי על מקהגדש זה לא דבר מהותי כלל או כלל. חזל רק מסברים למה בחרו חזל בלשון של קידושין. משום שאולי בתוצאה יש דמיון להקדש, אבל ודאי לא במקניזם, לא בעצם מהות מעשי הקידושין. אז כשקראתי את ההקדמה של הלוחס קטן, אז קצת נרגעתי. הוא כותב שהשאלות האלה הן לא שאלות, הן לא פסקי הלכה, ולא שאלות שהוא נשאל. הוא כתב את הספר הזה משיעור שהוא אמר שבת אחר הצהריים.
וכבר ניסיון אני יודע, בפרט בחורף, כאשר השבתות כל כך קצרות, קשה קצת להביא את ההמונים לבית הכנסת אחרי הצ'ונט והקוגל של שבס, וכל אחד ישן שנת ישרים על מיטתו. אז כדי למשוך את הציבור שבת אחר הצהריים לבית הכנסת, אתה צריך לומר שיעור מאוד מיוחד. אז כנראה שהשיטה של מרי חגיס הוא לומר חידושים מרעישים שכאלה, ומן הסתם הדברים עשו להם כנפיים, וכל אחד ציפה מי יודע מה הוא יחדש בשבת הבאה, אז כולם באו לבית הכנסת, אז קצת הבנתי למה בספר הזה יש חידושים כל כך מרעישים. אז זה הפרשנות שלי, כך אני מבין את הדברים. אבל מכל מקום רבוי סייק, אין דמיון מהותי בין הקידושים לבין נדר או שבועה. חזר רק מסבירים למה בחרו בכל הלשונות האפשריים להשתמש דווקא בלשון של מקודשת, משום דוסר לקולי על מקי אקדש. התוספות בעצם מסבירים בדבייז ומדבייז שעיקר הלשון של מקודשת לא קשור להקדש, אלא מיוחדת, מיוחדת לו, מיועדת לו. כך הסבירו התוספות, ולכן זה רק לשנה בעלמה, למה בחרו חזל בלשון הרי את מקודשת לי. אז אנחנו חוזרים לענייננו. אז אמרתי לדברי הראש, עיקר הכיחה היא הנתינה, בעוד חושב, קבלתו מתפרשת כנתינה, והספק של הגמרא הוא בדין, לא במציאות, אלא בדין. האם די שעיקר הכיחה על ידו, שמה צריך כל הכיחה על ידו. מדברי הרן למדתי, כך דקדקתי מלשונו, שאין ספק שצריך שכל הכיחה תהיה על ידו, ולא די במקצת הלקיחה, גם לא בעיקרה. כל הכיחה, כל הקידושין צריכים להיות על ידי הבעל, אז מה הספק בנתנו ואמרה היא? האם השתיקה הרועמת שלו מתפרשת כאמירה, כאשר אמרו חזל שתיקה כהודעה, וכאשר אנחנו מניחים, היא אומרת, הרי אני מקודש לך, הוא לא מוכה. אז יכול להיות שהשתיקה שלו מתפרשת כאילו אמר הוא, ונמצא שכל הקידושים הם על ידו. משום שהאמירה, אנחנו לא מתחשבים באמירה שלה. אמירה שלה רק נותנת תוקף לשתיקה שלו, לשתיקה שבעקבות אמירתה, ולכן בעינינו זה כאילו הוא עשה הכל. הוא נתן את הכסף והוא שתק בעקבות אמירתה ושתיקתו כדיבור, ולכן זה נחשב כאילו הכל נעשה על ידו. ואמירתה אין בה השתתפות בעצם מעשה הקידושין. זה דעתו של הר"ן. כן הרב בראלי? כן. בהחלט. כן. אני מסכים לחלוטין למה שברב בראלי. אני אמרתי שיש בית אב לשלושת הדרכים, אבל אני חושב שגם הזכרתי או לא הזכרתי שלדידי, אני חושב שגם המאירי וגם הריטב"א מסתבר תפי לפרש את דבריהם בדרך הקלאסית שאני מחלק לשלושה נואנסים, לשלוש דקויות. שכל הספק בסוגיה זה רק בגדר ההלכה המוגדרת של כייקח ולא כתיקח. אז בדרך השנייה של הר"ן, אמנם יש בית אב לדברי אבנו, אבל זה דרך שהר"ן דוחה. ולכן צורך עיון גדול בעיניי, בדברי אבנה מלואים, איך הוא פירש כך את הסוגיה, כאשר פירושו נסתר מכל דברי הראשונים בסוגיה שלנו. הדרך השלישית זה הבהג, הבהג שיטת הלכות גדולות שהר"ן מביא. לשיטתו, הספק של נתן הוא ואמרה היא, תקף גם בנתנה היא ואמר הוא. ויש צד לומר שהקידושין יכול הוא גם לא באדם חשוב. אז הלוחס גדולס אומר אותו דבר, אין הבדל בין נתן הוא ואמרה היא ובין נתנה היא ואמרה הוא. אז יש שני דרכים לפרש את שיטת הלכות גדולות. שנאמר, הקידושים יש בהם שני חלקים, נתינה ואמירה,
ושני החלקים האלה הם ממש שווים, 50% זה האמירה ו-50% זה הנתינה. אבל בעיניי כל כך רחוק להניח הנחה כזו, משום שנראה לי ברור כשמש, כהנחת הראש, שעיקר הכיחה זה הנתינה. האמירה ודאי שהוא תפל, ולכן נראה לי יותר שעלי בדלוחס גדולס, הספק של הגמרא, אולי די בכיחה כל דהו על ידי הבעל, לא צריך הכל. צריך שלפחות חלק מהכיחה יהיה על ידו, ולכן אנחנו מסופקים בין נתן הוא ואמרה היא, בין נתנה היא ואמרה הוא. אבל אם חז"ל אומרים כי יהיה כך ולא כי תיקח, איך אפשר לומר שדי בכיחה כל דהו על ידו? התשובה מאוד פשוטה. כי באופן מהותי הוא זה שקונה אותה, ולא היא קונה אותו. גם כשהיא אומרת נתן הוא ואמרה היא, היא לא אומרת הרי את המקודש לי, אז לכולי עלמא זה לא יועיל. היא אומרת הרי אני מקודשת לך. ולכן כשאמרו חז"ל כי ייקח ולא כי תיקח, עיקר כוונתם לא הייתה מי יעשה את הקידושין, אלא מי מקדש את מי. זה עיקר הנושא של כי ייקח ולא כי תיקח. אלא שעוד למדו חז"ל, הוא זה שגם צריך לעשות את מעשה הקידושין. אבל אולי בדין הנוסף, בקפידה הנוספת, שהוא זה שצריך לעשות את מעשה הקידושין, די או באמירה או בנתינה. ולכן עלי ודהלכות גדולות, אין הבדל בין נתן הוא ואמרה היא, או נתנה היא ואמר הוא. הוא צריך להשתתף בכיחה, ועיקר היסוד של כי ייקח ולא כי תיקח, זה לא במעשה הקידושין, מי נותן ומי אומר, אלא מהות הקידושין, היא מתקדשת לו ולא הוא מקודש לה. הר"ן במסכת נדרים, אני רואה שאתה מצביע עוד דקה, הר"ן במסכת נדרים דף למד, וכולם מצטטים את הר"ן הזה, אומר, אשר אמרו חז"ל כי ייקח ולא כי תיקח, משמעות הדברים שהאישה איננה אלא מפקירה את עצמה לבעל ולא מכניסה את עצמה לרשות הבעל. איך אנחנו מבינים את דברי הר"ן? לכאורה, עלי בדר"ן כי ייקח ולא כי תיקח, אם היא נותנת והיא אומרת, היא פעילה מדי. היא אמורה להיות סבילה, לא פעילה. הספק ייקח ולא כיסיקח כאשר נתן הוא ואמרה היא, שמה אמירתה מתפרשת כאילו היא מכניסה את עצמה לשות הבעל וזה פוסר את הקידושין. היא אמורה להיות פסיבית, מפקרת את עצמה. אז יש אחרונים רבותיי, ואותי זה מאוד מאוד משעשע. הם אומרים, אם האישה צריכה להפקיר את עצמה והוא זה זוכה במנהפקר, במסכת פאו יש מחלוקת בין בית שמאי ובית הלל, כאשר הפקיר לעניים ולא לעשירים, האם ההפקר הפקר או לא. אנחנו קיים עלן כבית הלל שאין תוקף בהפקר אלא כאשר אדם מפקיר דבר לכל. הפקר אי אפשר להגביל. אז אם האישה מפקירה את עצמה, היא מפקירה את עצמה רק לו, ולא לזולתו, אז איך מועיל להפקר? אז אולי היא מפקירה את עצמה לכולם. אז אם מישהו קופץ לפני הבעל ומקדש אותה, האם היא מקודשת לו? שהרי אם היא הפקר, כל אחד יכול לזכות מן ההפקר. ואם היא מפקירה את עצמה רק לו, אז הפקר לעניים ולא לשירים, לפי שיטת הלל הזקן, אין כאן הפקר. למה אני אומר שזה משעשע אותי? כי יש אנשים שנתפסים למילים, ובעיניי לא תמיד המשמעות העיקרית זה במילים. ברור כשמש האישה איננה הפקר. אדם לא יכול להיות הפקר, והיא לא מפקירה את עצמה, ולא נאמר כל הקודם לזכות בזכה. והיא לא צריכה להפקיר את עצמה בפני שלושה, כדין הפקר שצריך להפקיר בפני שלושה.
הר"ן רק מסביר שתפקידה של האישה בקידושין היא פסיבית, לא אקטיבית. הוא זה שאמור לקדש. היא רק מאפשרת קידושין. אז ההגדרה הכי קרובה למצב הזה, שבו המשתתף בקניין הוא סביר לחלוטין, פסיבי לחלוטין, זה הפקר, ולכן הר"ן משתמש בלשון מושאל, שהיא מפקירה את עצמה לבעל, אבל מכיוון שלא מדובר בממונות, לא במטלטלין ולא בקרקע, ברור כעיניי, בעיניי כשמש בצהריים, שזה לא קשור כלל לסוגיה מהותית של הפקר. אלא הר"ן משתמש בלשון מושאל, רק להדגיש את הנקודה שהיא אמורה להיות לגמרי פסיבית, היא רק מאפשרת לו לקדש אותה. אבל מכל מקום, כאשר אנחנו עומדים את דברי הר"ן, בנדרום דף למד, משמע פירוש רביעי. הנושא העיקרי איננו במעשה, מי עושה את המעשה, אלא במהות. מכיוון שהיא אמורה להיות במצב סביר, פסיבית לחלוטין, ולכן אם היא אומרת, אולי היא פעילה מדי, ולכן הוא זה שאמור לעשות את הכל. אבל אם זה הפשט בר"ן, יש לי שאלה מעניינת. מה דנוסן הוא ואמרה היא? אבל מה היא אמרה? היא לא אמרה, הרי אני מקודשת לך. היא אמרה, הרי אני מפקירה את עצמי לך לקידושין, האם מקודשת או לא מקודשת. היא אמרה בדיוק מה שצריך לומר, היא לא השאירה מקום לספק, שאף אחד לא יחשוב שהיא מכניסה את עצמה לרשות הבעל. הוא לא אמר דבר, היא אומרת, הרי אני מפקירה את עצמי לך לקידושין, ואני מאפשר לך לקדש אותי, ואני לא עושה שום דבר מעבר לזה, האם מקודשת או לא. ברור בעיניי שאינה מקודשת. למה לא? הלא אין כאן צל של ספק, היא לא פעילה מדי, היא לא מכניסה את עצמה לרשות הבעל. כל מה שהיא אומרת זה ממש מה שהר"ן מסביר. הרי אני מפקירה את עצמי. שאלה נוספת. מה דנוסן הוא? ושניהם אמרו, לא רק היא. הוא אומר, הרי מקודשת לי, וגם היא אומרת, הרי אני מקודשת לך. מקודשת או אינה מקודשת. בדוגמה הזו ברור בעיניי שמקודשת. אבל לפי פשטס דברי הר"ן בנדרום דף למד, לא, לא, לא. הבעיה היא שהיא מכניסה את עצמה. אז אולי, מכיוון שהיא אמרה, הרי אני מקודשת לך, היא לא מקודשת. זה לא תקני, לא כך זה צריך לעבוד. אז לפי פשטס דברי הר"ן בנדרום דף למד, אני שואל שתי שאלות. נוסן הוא ואומר הוא וגם היא אמרה. הוא אמר הרי את מקודשת לי, היא אומרת הרי אני מקודשת לך. ברור בעיניי שהיא מקודשת, מה אכפת לי? מה היא אומרת? עלי הוא אמר, די בכך. הראשון קטנים, בעסוקין באויסוי עניין, היה מדבר איתה בעסקי גיטוי וקידושין, האם יש פסול באמרה היא? גם כאן רוב הראשונים סבורים שהיא מקודשת. יש מי שמפקפק בכך, תויצר סריד סבור אינה מקודשת. אבל כשהוא אומר בשעת הקידושין, הרי מקודשת לי ודאי. מה אכפת לנו שגם היא אומרת? אבל לפי הר"ן בין הדורים, היא מכניסה את עצמה וזה לא בסדר. מאידך אני שואל, הוא לא אמר דבר, והיא אומרת, הרי אני מפקירה את עצמי לך לקידושין. למה שזה לא יועיל? ובחיי גם ברור בעיניי שזה לא מועיל. ולכן אני חושב שהר"ן בין הדורים זה בדיוק כמו הר"ן בקידושין. ואין בדבריו פירוש אחר. בקידושין, בכלל אני סבור שבדין התורה, לא חשוב מה בדיוק כוונת האנשים. התורה ניתנה לכל בני ישראל, לעמי ארצות ולא רק ללמדנים. כאשר הבעל מקדש אישה והיא מתקדשת לו, כלל לא חשוב איך הם רואים את הקידושין. האם היא מבינה שהיא צריכה להפקיר את עצמה או להכניס את עצמה, מה זה משנה? היא לא אמורה להיות למדנית גדולה. הלא היום אנשים הם חכמניות ולמדניות, אבל בימי קדם, הרב מקלויזנבורג תמיד היה משתבח בסבתו, אשתו של הבני יששכר, שלא ידע אפילו לשון הקודש. כל מה שידע זה רק לומר תחינות ביידיש.
ראיתם פעם את הספר צאנה וראינה? כן? זה ספר תחינות וסיפורים ביידיש. פעם נשים בפולניה, בהונגריה בכלל, לא יכלו אפילו להתפלל במשנה ביידיש. כל מה שהם דו זה לומר תחינס ביידיש. ואם היית מתחיל להסביר לנשים אז, שבקידושין את לא צריכה לכוון להקנות את עצמך לבעל, אלא מעין הפקר, הם לא היו מבינות בכלל מה אתה מקלל או מברך, מה הדברים האלה שאתה אומר. אין חוכמה לאיש אלא בפלך, כך אמרו חז"ל. אז אני סבור שהר"ן לא מתכוון לומר שהבעיה, אם היא אומרת, זה משום שהיא מכניסה את עצמה ולא מפקירה את עצמה. כלל לא חשוב מה קורה בראשם. מה שחשוב זה שמקדשים ויודעים המשמעות של קידושין, ולא יותר מזה. הר"ן רק מסביר, הוא רק מסביר, מה זה שמעת אלא כי ייקח ולא כי תיקח? למה באמת? משום שמצד המהותי הוא זה שקונה אותה, ולא היא קונה אותו, והיא אפילו לא מקנה את עצמו אליו, ולכן הקפיד את התורה שהקידושין יעשו על ידו. אבל בפועל, כל הפסול של כי תיקח זה רק אם היא משתתפת במעשה הקידושין. ולכן, לא חשוב מה היא אומרת. אם היא אומרת, הרי היא מקודשת לך, או אני מפקירה את עצמך, את עצמי אליך, כל השתתפות שלה במעשה הקידושין פוסרת הקידושין. ולכן הוא זה שצריך לקדש אותה ולעשות את מעשה הקידושין. ולכן אם הוא אומר, הרי היא מקודשת לי, כלל לא אכפת לנו שגם היא אומרת. ולכן אני חושב שהר"ן בן אדום זה לא פירוש רביעי, אלא אחד משלושת הפירושים שפירשתי. הספק הוא, האם די כשעיקר הכיחה על ידו? פירוש א', פירוש ב', האם שתיקתו, הרי הוא כדיבור ולכן הכל נעשה על ידו? האמירה שלה זה רק לתת תוקף לשתיקה שלו? פירוש השלישי, הלוחס גדוילס, האם די שמקצת כיחה נעשה על ידו? ולכן אותו דין נתן הוא ואמרה היא, נתנה היא ואמר הוא. מילים קצרות בשיטת הרשב"א, משום שאני חושב שרבים טעו בכוונת הרשב"א. הרשב"א כותב לקראת סוף דבריו, וזה מופיע בצילום שלנו. אף על פי שהדברים מראים לדעת מה שאמרה לו נתן הוא, וכמו שפירש דמי, מכל מקום הדו הזעידם בעינן, המקדש בליידי מנחוש של הקדיש, אבים כן, כיוון שלא פירש כאן, ואפשר שלשם מתנה נתן ולא לשם קידושין, אף על פי שהוא מוכח לשם קידושין נתן, כמו שאמרה אפילו, ואין כאן תו דסיידס. ורבים הבינו שלדעת הרשב"א, הבעיה של נוסן הוא ואמרה היא, זה משום שזה קידושין בלא יידס, ואני חושב שזה טעות. משום שהרשב"א בתחילת דבריו מבהיר מעבר לכל ספק, כשיטת כל שאר רבותינו הראשונים, השאלה היא בדין כי ייקח ולא כי תיקח. אם נתנה היא במקנה, אדרבה, דומה לכסיקח אישו לאיש, והילקח, נתנה היא אף על פי שאמר הוא, אמיר ידידה בלא נתינה ליד בה משושר. נותן הוא ואמרה היא, המי אינה מקודשת גמורה, אמרינה לקמן, הוי מדמי מסגירתי ולא פירש דיוי. הפירוש שלי בדברי הרשב"א הוא כך, נוסן הוא ואמרה היא, זה ספק בגמרא. מה הדין? תן מונה לפלויני ותקדש אני לך, זה הדין של עורב. הרשב"א אומר, היא לא מקודשת אלא אם כן כאשר הוא נותן מנה לפלוני, הוא אומר, הרי את מקודשת לי במנה שאני נותן לפלוני. אם היא אמרה תן מונה לפלוני וסקדש אני לך, והוא לא אמר דבר בשעת הקידושין לכולי על מעין המקודשת. והרשב"א שואל, למה? אם נוסן הוא ואמרה היא, הרי זה ספק. למה כשהיא אמרה תן מונה לפלוני,
ואתקדש אני לך, ואף אחד לא אמר דבר בשעה שהוא נותן מונר פלויני לא מקודשת, ועל זה אומר הרשב"א שזה קידושין בלי יד. במילים אחרות, מישהו צריך לדבר על קידושין בשעת חלויס הקידושין, או לחילופין, היה מדבר עמה בעסקי גיטל וקידושין, בעסקי קידושיה, גם אז זה מועיל. אבל כאשר רק היא דיברה מעניין הקידושין, והוא לא אמר דבר, לא בשעת הקידושין ולא לפניהם, אף על פי שבטוחים אנחנו שהוא נותן לה כסף על דעת אמירתה הקדומה, תן מונר פלויני וסקד השני לכו, אבל אז קידושין בלא עדים. כי העדים צריכים להעיד לא רק על נתינה, אלא גם על אמירה. והאמירה צריכה להיות אמירה שלו, או קדומה, אמירה שקודמת לקידושין, היה מדבר עמה בעסקי קידושיה, או השתיקה שלו שבשעת הקידושין. אבל כאשר בשעת הקידושין אין אמירה כלל, לא שלו ולא שלה, וגם בשלב מוקדם, לא הייתה כל אמירה מצידו, אז זה קידושין בלי עדים. אבל אין כוונת הרשב"א לפרש את עיקר הספק של הגמרא בנתן הוא ואמרה היא, מצד קידושין בלי עדים, אלא כשאר שיטות רבותינו הראשונים, שהספק הוא בדין של כי ייקח ולא כי תיקח. כך נראה לי מתוך דברי הרשב"א, וכך למדתי גם בתשובת הרשב"א שציינתי מנחת אשר על מסכת קידושין. כן. זה? כן. אני חושב שהשיטה הזו מבוססת על ההנחה שאנחנו מניחים שהתכוון לקדש אותה ודי בכך. לשיטתו אין דין אמירה. הספק זה רק בגלל שאמירתה גורעת, משום שאם היא כן אומרת, הרי זה כאילו היא משתתפת בקידושין. אני חושב ששיטה זו דומה למה שנחלקו והיה מדבר עמה בעסקי קידושיה, והיא אומרת, הרי אני מקודשת לך. רוב הראשונים סבורים שמכיוון שאין צורך באמירתה, הרי הוא מקודשת. אבל הדעת היססרית היא לא מקודשת. וכך נוטה גם החזון איש בסימן קוף ממחס, באבן העזר, סימן קוף ממחס, החידושים על מסכת קידושים לפי סדר הדפים. ושיטה זו בהכרח נוקטת, אף על פי שאין צורך באמירתה, ואילו לא אמרה דבר, היא הייתה מקודשת, אבל כאשר היא כן אומרת, הרי זה כאילו היא משתתפת בקידושין. התוסף ריד מתבטא, יש שם לשון בדרב, כי נרן הדבורים שהיא מקדשת. בדרך כלל, כאשר אנחנו מוצאים בראשון עם ביטוי של נרן הדבורים, זה מדרבונון, מעין מריס עין, אבל לא כאן. כאן, נרן הדבורים יש לו משקל, כי בדין של כי ייקח ולא כי תיקח, נרן הדבורים יש בו משקל רב. ולכן אף על פי שאילו שתקה הייתה מקודשת מצד הדיבור המוקדם שלה, הוי מדבר בעסקי קידושיה, אבל הדיבור המפורש שלה גובר על הדיבור הסתמי שלו, שלפני הקידושין, והרי זה כאילו היא משתתפת. כך גם בשיטת הרמה. אם אף אחד לא דיבר, אנחנו מניחים שיש כאן כוונה לקידושין, אבל מכיוון שהיא יוזמת, והיא זו שאומרת הרי מקודשת לך, זה גורת פי, והיא לא מקודשת. אז אלה עיקרי הדברים בסוגיה של נתן הוא ואמרה היא. פתחנו את השיעור בשני פירושים החודשים של האחרונים, אמרתי את מה שנראה לי מתוך דברי הראשונים, שלוש דקויות.
פירוש אחד, אבל הם שלוש נואנסים. כל הראשון פירושו שהספק הוא, האם אמירתה נתפסת כי תיקח וממילא קידושים פסולים? ואמרנו שלוש דקויות, מה הצד שהדיבור שלה כן יפסול את הקידושין או לא? למה זה כן יחשב כי תיקח ולמה לא? כאן אמרנו שלוש דקויות, ובעיניי גם מה שפרשתי בדברי הר"ן בנדרים זו הבחנה חשובה בשורש הסוגיה.